אהלן, יפתח, מה העניינים? טוב שאתה כאן. ערב טוב, שפינר, מה שלומך? אני מה זה שמח שאתה פה. גם אני, תודה על הזכות. בכיף. למה הזמנתי אותך לפה היום? אני גם שאלתי את עצמי. אז הנה, עכשיו תהיה התשובה. אנחנו פתחנו חברה בדוביי, שעוסקת בנכסים בדוביי, ואנחנו תמיד רצינו לחשוב איך אנחנו נותנים מענה של one stop shop ללקוחות שלנו. חלק מהדברים באופן טבעי לנדל"ן זה המימון. ומימון הוא לפעמים גורם משמעותי בכל מה שקשור. מאוד משמעותי. מאוד משמעותי. לא לכולם יש את כל הכסף, מגיעים אלינו משקיעים שיש להם את כל הכסף וזה נחמד והם רוצים, ויש כאלה. גם אם יש להם את כל הכסף, מינוף, מינוף, מינוף. חד וחלק. אתה יודע, כל אחד יש לו את הגישה שלו, ואנחנו גם מאמינים בגישה של מינוף, ואנחנו רוצים לתת את האפשרות למשקיעים שיגיע אלינו, גם להשתמש בכלי המינוף. ואותך אני מכיר כבר המון שנים. כמה שנים? 25? לא. כמה אנחנו מדברים? האחתי מ-2011, 2012. משהו כזה. משהו כזה. אוקיי, לי נראה כאילו אני מכיר אותך הרבה יותר שנים, ולשמחתי גם השתמשתי בשירותים שלך לדברים שאני צריך, ומפה אמרתי שאתה בן אדם המתאים, שיכול גם להשתלב בתוך השירותים שאנחנו נותנים לחברה, למשקיעים שיגיעו אלינו. ולכן הזמנתי אותך, שככה תסביר לקהל הלקוחות שלנו, שבעתיד ירצה לקנות נכס בדוביי, איזה אפשרויות מימון יש לו, במידה ואין לו את כל ההון, או במידה והוא רוצה למנף. בטח. אז אני אשמח ככה, שגם תציג את עצמך קצת, וגם תדבר על זה. ככה, קודם כל תודה על הזכות. אני אפתח, יש לי חברה של ייעוץ משכנתאות, כפי שאמרת, מתעסקים בהכל, כל סוגי המימון, משכנתאות זה הסייד היותר חזק, אבל גם עסקים, מלווים עסקים, כל מימון עסקי, שזה בא לידי ביטוי גם בהלוואות במגזר העסקי, במחלקות העסקיות, וגם כמובן כל מה שהוא משכנתא, זה בעצם במחלקת משכנתאות. מתעסקים בכל סוגי המימון, עסקים, פרטיים, קיבוצים, מושבים, הכל מהכל, ייחודי הלוואות, כל מה שצריך, לתת לבן אדם את המעטפת לכל הדברים, כל סוגי המימון, בצורה הנכונה והבריאה. אז עכשיו אני בעצם רוצה למקד יותר את השאלה שלי, אני יודע שאתה עוסק בהרבה מאוד דברים, אבל בתחום הספציפי שלנו זה בעצם היכולת של אדם למנף את הכסף שלו לטובת רכישה של נדל"ן בחול, במקרה שלנו בדוביי, אוקיי? מה בעצם האפשרויות של זוג שמגיע ורוצה לקנות, זוג או בודד, לא משנה מה, רוצים לקנות דירה, והם צריכים מימון. המון אפשרויות, זה מתחלק, בואו נחלק את זה מהלוואות, נקרא לזה סולו. מה זה הלוואות סולו? הלוואות סולו זה בעצם ללא שיעבוד נכס כלשהו, גם אנשים באים אליך, אנשים צעירים לצורך העניין, השתחררו מהצבא, עבדו בהייטק כמה שנים, לא קנו נכס, ויש להם הון עצמי, רוצים ללכת לעוד השקעה. הלוואות סולו זה ללא משכון הנכס. היום המערכת הבנקאית יודעת, ואני מדבר גם על שכירים, יודעת להעמיד הלוואות סולו בסכומים של גם, אני הצלחתי גם לבן אדם קצת מעל 500,000 שקל הלוואת סולו אם הוא לקוח טוב, אם יש שרב מישהו מהמשפחה, אז הלוואות סולו באמת אפשר להגיע לטווחים של 400-500 אלף שקל, זה לא בהינף יד, אבל בהחלט אפשרי. הפריסה, לא לפחד, גם בהלוואות סולו, זה לא לטווח של 5-6 שנים, אפשר להגיע גם ל-18 שנה בחלק מהבנקים. וואו, אוקיי. ריביות מאוד אטרקטיביות, לא כמו משכון של נכס כמובן. בעולם עכשיו נעבור לסולו שהוא, עוד פעם, אנחנו מעדיפים לעבוד במשכנתאות. למה בעצם המשכנתאות זה מוצר יותר אטרקטיבי, רם, אתה יודע? מהלוואות סולו? כי הריבית יותר טובה, וגם אפשר לפרוס לטווח יותר ארוך. נכון, בגדול, ההבדל בין סולו קלאסי למשכנתאות זה בעצם 1, הפריסה של השנים, 2, הריבית. בסופו של דבר, הפריסה והריבית זה נגזרת שהבנק בעצם משכנתאות, מה זה משכנתא? מלשון משכון, אנחנו משכנים את הנכס שלנו, לבנק יש בטוחה, הוא לא רוצה להגיע למצב שהוא עכשיו בהלוואות סולו, גם אם מביאים ערב או משהו, אין לו פה משהו להרחז בו, הוא לא יודע מה הערב יקרה איתו עוד שנה, שנתיים, מבחינת עבודה, מבחינת יכולת האשראי שלו וכו'. אז זה הרבה יותר אטרקטיבי. במשכנתאות עצמם, אנחנו בעצם, זה עולם מטורף, שיש לנו את כל האפשרויות מה לעשות איתו. מה הכוונה שלי? זה לא משנה אם הנכס ממושכן, או לאיזה בנק הוא ממושכן. לצורך העניין, יש לבן אדם הלוואה שלקח לרכישת בית 800,000 שקל בבנק הפועלים. אני יכול לקחת לו עכשיו למטרה השקעה בדוביי, מבנק טפחות גם. יש חברות חוץ בנקאיות, שאנחנו יכולים גם איתם לעבוד. הדברים שבסוף מנחים אותי, זה 1, בכל עסקה, יכולת ההחזר,
שהלקוח יודע להציג לבנק, וגם התאמה שזה מתאים לו, לפעמים הלקוח יכול להחזיר יותר, ולבנק זה לא מתאים לתת את זה, ולפעמים הבנק מאפשר, והלקוח לא יכול לעמוד בזה. אז למצוא את היכולת החזר שמתאימה לו. 2, אחוזי מימון. מה זה אחוזי מימון בעצם? LTV. זה בעצם רגולטורית בנק ישראל, אני מדבר, יש לנו את המערכת הבנקאית. במערכת הבנקאית בנק ישראל בעצם נותן לנו מגבלות מסוימות, נקרא לזה. מה הם המגבלות המסוימות? דיור, לצורך העניין, כל מה שהוא דיור. שיפוץ, רכישה, בנייה עצמית, הרחבה. אנחנו יכולים להגיע עד 75% מימון משווי הנכס. הלוואות לכל מטרה, בואו נחלק את זה. כל הלוואות לכל מטרה, בגדול, זה עד 50% מימון. הלוואות שסיווגנו את המסקית, שם כבר אין רגולציה, וזה לדעת שיקולי הבנק. בנק ירושלים, צורך אני יודע להגיע גם עד 80%. ובנקי אחרים 70, 60, ועוד פעם, זה התאמה לבנק וללקוח, וזה התפקיד שלנו לתפור את החליפה. יש גופים חוץ-בנקאיים, שמגיעים גם ל-80% מימון, נגיד, אתה הולך לבנק עכשיו, לוקח כל מטרה עד 50%, אפשר להכניס את הגוף החוץ-בנקאי, להשלים גם עד 80%. עכשיו, יש שני בנקים שלא נציין עדיין את שמם, שהם אפילו התחילו לעבוד בשיתוף פעולה עם הגופים החוץ-בנקאיים. מה הכוונה שיתוף פעולה? לא שמאשרים. שיתוף פעולה שאתה בא עכשיו לבנק X, חותם על משכנתא אצלו נגיד עד 50% מימון, והוא מחתים אותך גם על גוף חוץ-בנקאי להשלמה של 80%. הכלים הם מדהימים, גם היום הרבה יותר אנשי עסקים, עצמאים, בעלי חברות, שממונפים בחוץ, וההחזרים החודשיים חונקים אותם. הם באים ופתאום מבינים, רגע, יש לי נכס, אני יכול לעבוד איתו, אני יכול למשכן אותו. והיכולת החזר פתאום השתנה. לצורך העניין, לפני כמה שבועות היה לי לקוח שלו הלוואות סולו, של בערך 15,000 שקל בחודש. הפכנו את זה ל4,000 שקל בחודש, במשכנתאות. בסוף, אנחנו צריכים להבין שהבית שלנו, הוא כלי מדהים, שאנחנו יכולים לעבוד איתו. לא צריך לפחד מזה. האם יש איזושהי הגבלה? כלומר, אני אגיע לבנק, אני אגיד לו שאני צריך את משיכת הכסף לטובת השקעת נכס בדוביי. האם הבנק יגיד לי, שמע, לזה אני לא מלווה? איך בעצם אני פודה לבנק? תראה, בגדול נגעת בנקודה מעניינת. שאתה בא ולוקח עכשיו, אתה רוצה מימון כנגד הנכס, או גם הלוואת סולו, אבל זה יותר גמיש, בוא נעבוד על נכס, משכנתאות. בסוף, הדבר הראשון שאתה צריך לדעת, זה איך להגיש את התיק משכנתא נכון. איך אני צובע את התיק משכנתא? עוד פעם, גם מבחינת ריביות, גם מבחינת רגולציה. אז לפעמים גם עושים שילוב של הדברים. כל עוד אנחנו עומדים מבחינת הרגולטורית של הדברים, ואנחנו נותנים לבנק את הסיווג, למה אנחנו לוקחים את הכסף, והסיווג הזה זה לא עכשיו אני הולך לקנות ביטקוין, אלא סיווג של חוזר רכישה בדוביי, כל דבר עולה על הדעת, הוא מאשר את זה. עד לפני מספר שנים, היה פה ספקות לגבי השקעות בחול, כי בגלל הלבנות הון וכאלה, אבל בסוף הבנק לא מעביר ישירות את הכספים לחול, הוא מעביר לחשבון הלקוח, והלקוח משם מקייל את הכספים, אנחנו צריכים לתת לבנק את הסיבה. אז לאחד זה יהיה נכון לצבוע את זה כרכישה בדוביי, לשני זה יהיה נכון כמשכנתא עסקית, לטובת דוביי, לשלישי, אפשר גם לעשות שיפוץ. לפעמים כספים לצבור אותם כדיור, זה פחות, סליחה, אם שומעים אותי מהמערכת הבנקאית, אתם יודעים שאנחנו קצת משתמשים בזה, בסוף זה יתפור את המימון הכי זול, ואת הסכום כסף שאנחנו צריכים. אז היום בעצם, תספר קצת על התהליך, מגיע אלינו זוג שאומר שהם רוצים לרכוש דירה בדוביי, ואנחנו מפנים אותם אליך, כי חסר להם קצת הון עצמי, בוא נגיד חסר להם 400 או 500 אלף שקל, מה בעצם אתה צריך מהם, כדי להבין אם יש להם את היכולת לקבל את המימון הזה? כשאני מתחיל עסקה, דבר ראשון, שאני תמיד אומר ללקוחות, שהם שואלים אותי, כמה כסף, כמה שנים, דבר שהכי מעניין אותי, זה ההחזר החודשי. מה הכוונה? גם אם לקוח לוקח עכשיו 1,000,000 שקלים, וגם אם לוקח 500,000 שקל, אני אומר לו, תחזיר את אותו החזר חודשי, כי בסוף בוחרים בין הרצוי למצוי. הרצוי זה להחזיר כמה שיותר בחודש, המצוי זה איפה שאנחנו חיים איתו בשלום, כדי שעלות מימון תהיה נמוכה. אז דיברנו על ההחזר החודשי, שהוא בסוף אבן דרך שאיתה הכי חשובה היא להתחיל, לכאלה באדם את ההחזר החודשי. אחרי זה אנחנו בעצם, המתווה שאני בוחר זה מאוד אינדיבידואלי. זה בעצם כמה שווה הנכס שלו,
כמה שיעבוד יש עליו, כמה החזרים חודשיים יש לו, האם יש לו עוד הלוואות בחוץ, או אין לו הלוואות בחוץ. לאחד יהיה יותר נכון דווקא, אם הסכום שהוא לא צריך סכום גדול, אז יהיה יותר נכון אולי הלוואת סולו, גם אם הריבית היא יותר גבוהה. באדם צריך 200,000 שקל. אז שמאות עולה כסף. פתיחת תיק משכנתא, דברים עולים כסף. אז לפעמים יהיה יותר נכון לעשות לו הלוואת סולו. לאחר יהיה יותר נכון משכנתא, כי גם 200,000 שקל האלו הוא רוצה ל-30 שנה, כי קשה לו החזר חודשי. ובסוף זה עניין של כמה כסף אנחנו צריכים, ואת הריבית הכי טובה. לרוב אנחנו נבדוק עוד פעם, הכנסות של הבן אדם, של התא המשפחתי, התחייבויות של התא המשפחתי, מה שווי הנכס, מה ההתחייבויות על הנכס, ומשם, זה הנתונים שאני צריך. משם אני יודע בעצם להגיד לו, מה, תוך הנפת יד, מה אנחנו בעצם יכולים להוציא לו. כלומר, אתה מדבר על שאלון קצר כזה של 5-10 שאלות, ומשם אתה יודע להגיד כבר מה הסבירות שהוא יקבל. 2 דקות עם הלקוח, אני יודע. 2 דקות עם הלקוח. 2 דקות עם הלקוח. עוד פעם, על סמך, עוד פעם, לא ציציות של בדיוק לראות, לבדוק את התלושי שכר וכו', אבל ברמת הכנסה, ברמת שווי נכס, וברמת ההתחייבויות. אלה 3 דברים שצריך. איזה עלויות נלוות צריך לבן אדם שבא ורוצה פתאום לקחת 300, 400, 500, איזה עלויות נוספות הוא צריך לשים לעצמו בראש שיהיה סביב הסיפור הזה? עלויות זניחות. בגדול זה עלויות זניחות. מבחינת שמאות, עכשיו הגבנו, אישרנו את התיק משכנתא, אנחנו צריכים לעשות שמאות, גם אם יש לו משכנתא כבר בבנק, הבנק רוצה, זה הזדמנות מבחינתו לבדוק את הנכס, שלא, יש נכסים, פתאום היה לי דירה בנתניה, שפתאום השמיים מגיע, אומר לפתח, זה בית כנסת. וואלה. כן, עשו בבית, בית כנסת. בית, דירה שהפכה לבית כנסת. אז הבנק לא רוצה לשבת בית כנסת, הוא רוצה רק דירת מגורים, לראות שאין שם דייר מוגן וכו' וכו'. השמאי זה העיניים של הבנק. שמאות עולה כסף. כמה כסף? הדירות של... זה משתנה בין הבנקים, חלק 4 מיליון, 5 מיליון שקלים, השמאות היא מאוד זולה. זה תעריף של הבנק, זה משתנה בין סביב ה-1,200 שקלים פלוס מינוס. מעל זה זה... עוד פעם, 3.5 עד 6.5, 7 לפני מע"מ, 1,000 שקל כמובן, זה השמאות. אז בוא נגיד, יש לנו שמאות, הוצאה בין 1,500 נעגל ל-6,000 שקל, תלוי שווי הנכס של הבן אדם. וגם, הקצנו פה מאוד למעלה. חוץ מזה, דמי פתיחת תיק משכנתא 360 שקלים, רשם המשכונות 180, תקנו את זה ל-190 שקלים, זהו. בגדול מעבר לזה אין, עורך דין שחותם לו על תצהיר ואיפוי כוח, זה עוד 300 שקלים בקירוב. אלה ההוצאות הנלוות. והלוואת סולו? מה... הלוואת סולו, הבנק בעצם דמי פתיחת תיק. הדמי פתיחת תיק הם מאוד מאוד משתנים, הבנק רוצה כמה שיותר, אנחנו דואגים כמה שפחות. התיקים, עוד פעם, תיקים, אנחנו מדברים על תיקים מעל 100,000 שקל. עד 100,000 שקל אין שום זה. אנחנו מדברים שבערך אנחנו מגיעים אצלי, מלקוחות שעובדים איתי, סביב ה-500 שקלים, גם אם אנחנו לוקחים 300,000 שקל, 400,000 שקל, אבל עוד פעם, זה לא סכום, זה יוצא, גם אם הבנק הגזים עכשיו, מי שרוכש אצלך נכס בדוביי, אז הוא ילך לבד ויקח הלוואת סולו לבד, אז יגיע לו ל-5,000 שקל דמי פתיחת תיק, אם לקח הרבה כסף. זה לא סכומים שהם game changer כזה או אחר. עכשיו בעצם, מה היתרונות בלעבוד איתך? הרי שאתה יודע, מלא אנשים שעוסקים במשכנתאות כאלה ואחרות והלוואות סולו, האם אתה יכול ככה לתת לנו קצת מהיתרונות שיש לך לעומת אחרים? תראה, לפני שהגעתי לפה, בדרך, אז הייתי בהנהלת בנק לאומי, כנס יועצים מאוד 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 צומצם, שבחרו אותם להפוך לנבחרת VIP, והרמת קשרים שלי היא רמת קשרים בדרגת מספרי 1 ומספרי 2 בבנק עם טלפון ישיר. כל אחד יכול ללכת בעצמו, אבל למה הוא לוקח? עזוב אותי, גם יש הרבה טובים אחרים בחוץ, אני לא האחד והיחיד. בירוקרטיה, בן אדם מתחיל, הולך לאיבוד, מסמכים, שינסה להשיג היום את הבנקאי, עוד פעם ועוד פעם, הבנקים עמוסים, הבנקים מגיעים ליעדים שלהם, ובסופו של דבר, בירוקרטיה, זה סיבה ראשונה. סיבה שנייה, כמו שדיברנו בין השורות, התבנית שאנחנו בונים, איזה מימון, ואם החלטנו משכנתא, איזה ריביות, איזה מסלולים, איזה ריביות, ומה הריבית שאני אקבל. אז אמרנו, 1 בירוקרטיה, 2 תמיל למשכנתא, סלש נעשה פה, במקרה שלכם, איזה כובע יותר נכון, סולו, משכנתא עסקית, משכנתא כל מטרה, וכו' וכו'. ו3 הריביות. הריביות שאני אקבל, זה לא הריבית שהלקוח קצה יקבל, ולא הרבה יועצים אחרים. למה? הבנק בעצם עובד, יש לכל סניף, בואו נדבר על עולם המשכנתאות, 2 יעדים בחודש.
אני מדבר שאני אומר סניף בנק פועלים נתניה, לא בנק פועלים בכללי. כל סניף יש לו שתי מטרות שהוא נבחן עליהן בחודש, מההנהלה. 1, כמה כסף הוא משחרר בחודש, 2, מה ממוצע מרווח עסקאות. עלות גיוס שלו לצורך העניין זה 0, אז הוא מבחינתו רוצה כמה שיותר גבוה, וזו תחרות נושאת פרסים. עכשיו, שבא לקוח רנדומלי, אז המרווח יהיה עליו, שאני בתור, שיש לי חברה לייעוץ משכנתאות, שאני כל הזמן במסות מול הסניפים שאני עובד איתם, אז עליי הם לא יעשו את המרווחים שלהם. אני הספק של הכסף. המרווחים זה לא יקרה אצלי. כן, אני גם יכול לחזק את מה שאתה אומר, כי כמו שאמרתי בתחילת שפינר, מההיכרות שלי איתך, אתה תותח על, אבל בירוקרטיה, רק עם זה היית צריך להתעסק מול הבנקים. נכון, העדפתי... לא בגלל היכולת, לא, בגלל שיש לך מספיק דברים אחרים לעשות. מספיק דברים אחרים, ואני במחשבה תמיד של למנף את היכולות של אנשים אחרים שעוסקים בזה 24/7, וזה מה שאתה עושה 24/7, ואני קיבלתי אחלה שירות, מהירות, וזה חלק מהדברים שלי היה ממש סימן טוב, ולהגיד, גם אני רוצה שאתה תהיה חלק ממה שאנחנו עושים פה, ותעזור ללקוחות שיגיעו אלינו, כדי שנוכל לעזור להם. ונפגשנו יותר מפעם אחת, גם עם הבן היקר שלך. כן, בהחלט. עכשיו, אני רוצה להבין, אתה עובד בעצם עם בנק אחד, או עם כמה בנקים? איך זה עובד? אני עובד עם כולם. כולם זה כולל גופים חוץ-בנקאיים. זה לא מעניין אותי. אם זה בנק לאומי, פועלים, דיסקונט, זה ממש לא מעניין אותי. אני יכול להגיד לך, גילוי נאות, שהיה לי, אפרופו, דיברתי מקודם על בנק לאומי וזה, יש כנס של התאחדות יועצי המשכנתאות, כל סוף ינואר באילת. הוזמנתי, תודה על הזכות, בשנת 2025, לארוחה מצומצמת של 10 יועצים עם מנכ"ל בנק הפועלים. עכשיו, 10 יועצים שעשו הכי הרבה תיקים בשנת 2025 בבנק הפועלים. ואני ישבתי שם, שבחודש נובמבר ודצמבר, ופתחנו את הזה, לא עשיתי תיק אחד בבנק פועלים. למה? כי באותה תקופה הם היו יקרים. זה לא מעניין אותי, זה ממש, המחירים בבנקים, יכול להיות שבוע אחד שבנק טפחות הכי זול בשוק, ושבוע אחרי זה הוא נהיה הכי יקר. ואני משנה את כל נתיב העבודה שלי, בהתאם לעלות של הבנק באותו שבוע. היה רצף לפני שנה, אזור מרץ, אפריל, משהו כזה, שלקוחות דיברו איתי, והם אמרו לי, לאיפה אתה מגיש את המשכנתה שלנו? אז אמרתי להם, אני בוחר 2-3 בנקים שהם הכי אטרקטיביים. אז אמרו לי, איזה בנקים? אז אמרתי להם, טפחות ולאומי את התיק שלכם. אז אמרתי להם, אז הם אומרים לי, אבל אנחנו לקוחות בנק הפועלים, למה אתה לא מגיש לבנק פועלים? אמרתי להם, כי בנק פועלים יקר, ועוד פעם ועוד פעם, זה קרה. פתאום, היה יום אחד, שאני כל בוקר, אני פותח את הבוקר, בבדיקת המחירים בבנק באותו יום. אם עלות גיוס עלתה, ירדה וכו'. פתאום מדבר עם בנק פועלים, והם ביום בהיר הצניחו את המחירים שלהם, שנפחו להיות הרבה יותר אטרקטיביים. אני עובד היום דיגיטלי והכל, הנעתי את הרכב, כדי ידעתי שיש הרבה תיקים, ופתאום 1, 2, 3, 4, יאללה, בנק פועלים, בנק פועלים. אני בא ללקוחות, אומר להם, חברים, חותמים בנק הפועלים, אבל אמרת שאתה לא מגיש לשם. שורה התחתונה, איפה שזול ונכון, באותו רגע, לשם אנחנו עובדים. מעולה, אז בהמשך לאיפה שנכון וזול, חשוב גם להזכיר שבשיתוף פעולה בינינו, אנחנו גם נותנים הטבות ללקוחות שיגיעו דרכנו, ויקחו את השירותים שלך על מנת להשקיע בנדל"ן בדוביי, ואנחנו יכולים להגיד שאת העמלות שאתה תקבל כשירות שלך, זה אנחנו בעצם סופגים כחברה, על מנת שהכסף באמת יעבור להשקעה נכונה בדוביי מבחינתנו. זה משהו שחשוב להגיד, וזה עוד ערך שאנחנו נותנים ללקוחות שלנו, שחשוב שהם ידעו. הם בידיים הכי טובות, מהצד שלכם, לא יעיד על עצמי, אבל מהצד שלכם בטוח, והנה אתם דואגים להם, ושיהיה לכם המון בהצלחה. תודה, תודה. שאלה שיש לי פרקטית. יש לנו לקוח שמעוניין עכשיו לקנות דירה ב-700,000 שקל, יש לו הון עצמי של 300,000 שקל, כלומר חסר לו 400,000 שקל. איך זה בעצם מראה, אני חושב שיש לו כוח החזר מספק, מה הערכה שלך לכמה שנים הוא יכול לפרוס את זה, כמה כסף זה יעלה לו, מה אתה יכול לספר על זה? בסופו של דבר, שאנחנו הולכים למשכן נכס קיים, אז זה לא מעניין את הבנק, אם עכשיו באת והצגתי לו את סיבת הצורך של הכסף זה רכישה בדוביי, שעלה לו 700,000 שקל, 800,000 שקל, אם יש לו 200, 300 או 400. אבל גם מבחינתו יביא את ה-100% הזה. הוא בודק כמה חוב LTV יש לו על הנכס שלו פה בארץ. השורה התחתונה, בדוגמה שהבאת, 400,000 שקל.
400,000 שקל, אנחנו יכולים להגיע אפילו למצב שפורסים את זה במשכנתה כמובן ל-30 שנה, וגם אני יודע לפרוס בבנקים עד גיל 90 אפילו, אז גם אם מישהו מגיע לך בין 60, אפשר משכנתה רגילה, וואו. ועוד שאני אגע גם בנקודה מעניינת לגיל השלישי קצת יותר. גם על 400,000 שקל יצא לצורך העניין 2,200 שקלים, אני מסתכל על ריביות קצת יותר קרות, שאם סיווגנו את זה בצורה הזאת. ל-30 שנה. ל-30 שנה. אוקיי. ואם מדובר בהלוואת סולו? הלוואת סולו, עוד פעם, אם אנחנו עושים זה לטווחים ארוכים. כן, אני מדבר על 10 שנים מינימום. לא, אני מדבר על טווחים גם יותר ארוכים, כאילו מה שהבאתי לך דוגמה שאפשר למתוח יותר. עוד פעם, זה דינמי, מאזור נגיד 2,800 שקל, וצפונה שאנחנו יורדים בשנים. דיברנו לא מעט על הלוואות סולו. אז אני רוצה לתת איזושהי דוגמה שאולי תוכל לעזור לנו איך בעצם זה הולך להיראות. יש לנו לקוח, יש לו 300,000 שקל, הצענו לו נכס שהוא מעוניין בו, שעולה 700,000 שקל. אין לו דירה בארץ. הוא רוצה לרכוש את הנכס, וכל מה שחסר לו זה 400,000 שקלים. איך הוא צריך להיות מוכן לדבר הזה? הפתרון בשבילו זה הלוואת סולו, כפי שציינת. פה באמת, בסכומים כאלה להגיע ל-400,000 שקל, זה מאוד תלוי בחוסן של הלקוח. חוסן זה לאו דווקא הון עצמי, אלא איפה הוא עובד, כמה הכנסות, כמה התחייבויות יש לו, מה התא המשפחתי שלו. זה הדבר הכי חשוב. עכשיו, אם הוא לקוח באמת, לסכומים כאלה, אם הוא לקוח באמת, אנחנו מדברים עכשיו על שכירים לצורך העניין, אם הוא לקוח פלטינום נקרא לזה, גם לבד הוא יוכל להגיע לסכומים האלה. אם זה לקוחות שהם צעירים, שעובדים במקום, לא משרד הביטחון או משרד החינוך וכו', ידרשו, כנראה לסכומים כאלה, הבנק ידרוש ערב, זה לא ערב כמו בעולם המשכנתאות שצריך להחזיר החזר חודשי, אלא ערב, כי אין פה נכס למשכן, ערב שחותם בעצם שהוא ערב על ההלוואה, ואפשרי להגיע. האם זה בהנפת יד 400,000 שקל לשכיר? לא. האם זה אפשרי? בהחלט. האם יש איזושהי משכורת, אם הוא מרוויח 10,000 שקל נטו, 15,000 שקל נטו, ואין לו התחייבויות? עזוב שנייה את ההתחייבויות. בעולם הסולו, בניגוד לעולם המשכנתאות, מאוד משפיע גם דירוג אשראי. עכשיו, חשוב שיהיה לו דירוג אשראי טוב, אם יש לו דירוג אשראי בינוני, זה יהיה הרבה יותר קשה, וכאן גם נכנס למשחקים ערב, לא ערב וכו'. בהחלט אפשרי. בהחלט אפשרי, אבל כמה משכורת, אין פה איזה כלל אצבע כמו בעולם המשכנתאות שאנחנו יודעים, הלקוח מרוויח 20,000 שקל, הוא יכול להחזיר עד 8,000 וכו' וכו', מרוויח 10,000 עד 4,000, עד 40% מההכנסה הפנויה. פה, הרי תעשה תחשיב, הוא יעבור את הכושר החזר, אבל הסכומים והדברים זה לא, זה עוד פעם, זה כל העוגה ביחד, דירוג אשראי, מקום עבודה, התחייבויות, תא משפחתי, כל העוגה השלמה. וגם פה, בשאלון של 2 דקות, 3 דקות, אתה תבין אם זה אפשרי או לא. אני אבין אם זה אפשרי, כמובן, מאוד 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 חשוב, גם במשכנתאות, אבל ביתר סט, בטח בסולו, זה לבוא ולהוציא אישור לדבר הזה. שאני אומר לבאדם אפשרי, זה שאני מחליט שאם אני מחליט שזה אפשרי, זה ב-90% אפשרי. יש לי טווחי טעויות, כי אני לא אקח תיקים שאני לא מאמין בהם. אם זה אפשרי, אנחנו יוצאים לדרך, חשוב מאוד אישור עקרוני, גם במשכנתאות, וביתר סט, כפי שאמרתי, בסולו, שהבן אדם יודע שהוא הולך איתכם לעסקה ולהתחייבויות, שיש לו מאיפה להביא את הכסף הזה. כמה זמן זה לוקח בתכלס? מספר ימים בודדים. בעולם המשכנתאות, לצורך העניין, אני יכול להתחייב לאישור עקרוני תוך 24 שעות. אישור עקרוני מלווה בבדיקת מסמכים. תוך 24 שעות, כמובן שהכדור אצל הלקוח בהעברת המסמכים. יפתח, שמעתי איזשהו מושג של משכנתה הפוכה. האם זה משהו שיכול לשרת משקיעים שלנו שירצו להשקיע בדוביי? קודם כל, מה זאת משכנתה הפוכה? משכנתה הפוכה, אנחנו מדברים על הגיל השלישי. הגיל השלישי, זה מצחיק, כי היום אנשים בשיאם עוד, אבל יש חברות שמתחילות מגיל 55 כבר את האופציה הזאת. בגדול אנחנו מדברים על גיל 60 וצפונה. מה זה משכנתה הפוכה? משכנתה הפוכה זה בעצם, כמובן, יש לי נכס וכו', לא יכול להיות לי חוב במקום אחר, כי תמיד משכנתה הפוכה, הגוף נותן המימון, הוא יהיה בדרגה ראשונה. אז גם אם יש לי חוב במקום אחר, אני יכול להעביר אותו לחברת חוץ-בנקאית, חברות הביטוח שעושות את המשכנתאות הפוכות. ומה היתרון של משכנתה הפוכה? 1, אין מבחן הכנסות. 2, אין צורך בביטוחי חיים. 3, אני בוחר כמה אני מחזיר בחודש.
אני יכול להחזיר אפס בחודש. ממש אפס, אוקיי. באדם בא אליך להשקיע, צריך 400,000 שקל, אבל הוא אומר, שמע, אני בשנתיים, 3, 5 הקרובות חנוק תזרימית, ואני לא יודע מה יהיה, אולי זה יסתדר, אולי לא יסתדר. אפשר גם להחזיר 0 בחודש, יש לזה משמעויות. החוב הולך ותופח, אבל כי ריבית דריבית וכו', אבל בסוף גם פה אנחנו נמצא בדרך כלל לא את האפס, אז תחזיר 1,000, תחזיר 1,500, אפשר בהחלט להשלים במשכנתאות הפוכות דרך החברות ביטוח שעושות את זה, גם בחלק מהבנקים יש מוצרים לגיל השלישי, זה אותו עיקרון, שם מבחן ההכנסות קיים, לא ביטוח חיים, אבל בהחלט, עוד פעם, זה שיקול כמו שדיברנו הרבה קודם, איפה אני בוחר, מה שנכון ללקוח. אבל זה אחלה פתרון לאנשים בגיל היותר מבוגר שרוצים להשקיע, מפחדים התחייבויות של החזרים חודשיים. הרבה פעמים אני אומר ללקוחות, תתחיל, כי תחשוב, אתה בא אליך מישהו שאין לו התחייבויות היום. פתאום אתה אומר לו, מה, תתחיל להחזיר החזרים חודשיים? אז אתה אומר לו, בוא תתחיל ב-1,500 שקל בחודש. מה, אתה מרגיש את זה? הוא אומר לך לא. כמובן שאפשר לשנות כל הזמן שם, בלי עמלות, בלי כנסות, את המסלולים, את ההחזרים. ראינו שהוא מצטדר, אנחנו עוד פעם בבקרה איתו, אפשר להחזיר יותר, מעלים ל3,000. בסופו של דבר, המטרה היא לתפור לבן אדם את החליפה הנכונה שלו. אתה יכול רק להסביר לי מה זה בעצם משכנתא הפוכה? משכנתא הפוכה זה כמו משכנתא רגילה. מה שאמרנו מלשון המשכון של הנכס. אנחנו ממשכנים את הבית. ההבדל הוא בעצם שאחד זה לגיל השלישי, שזה נגיד, עוד פעם יש חברות שעושים מגיל 55, אבל רוב החברות עושים מגיל 60, אז אנחנו מדברים לגיל השלישי. אין מבחן הכנסות בניגוד בעצם למשכנתאות רגילות, אין צורך בביטוח חיים, והלקוח בעצם בוחר את ההחזר החודשי שמתאים לו. ההחזר החודשי שאיתו הוא חי בשלום. הוא תמיד יכול לשנות בין המסלולים, אין עמלות פירעון אף פעם. גם אם הלקוח בחר, אמרנו, הוא בוחר את ההחזר החודשי שלו, גם אם הוא בחר עכשיו ב1,000 שקלים בחודש, שזה אפילו לא רק הריבית, והחוב הולך ותופח, בחיים זה לא יכול להגיע ליותר משווי הבית. אף פעם. אז צריכים לדעת את זה וחשוב. אנשים משתמשים, המוצר הזה הגיע בעצם לעולם, מהצורך לתת לאנשים בגיל השלישי אפשרויות מגוונות, אפשרויות של לעזור לילדים, עזרה לילדים, אין להם כסף, לא חסכו כסף, לא הצליחו, לא חסכו, רוצים לעזור לבן ברכישת הבית. לעזור לאנשים גם בתקציב חודשי, אפשר תקציב חודשי, לעזור לאנשים בדירות להשקעה, לעזור וכו' וכו' וכו'. אמרת בנושא של המשכנתא הפוכה, שאפשר בעצם לא להחזיר שום דבר. נכון. אז מה קורה בעצם עם החוב שתופח? שאלה מצוינת. גם אם באדם בחר להחזיר, במשכנתאות הפוכות, רוב האנשים לא מחזירים קרן וריבית, שאז אומר, החוב הולך ויורד. וגם אם הוא לא מחזיר כלום, או מחזיר מעט, בסוף יש לנו חוב על הבית. מה קורה לחוב אחרי שהבן אדם חס ושלום הלך לעולמו? וגם אם הוא לקח 500,000 שקל, והחוב תפח ל-780,000 שקל. חברת הביטוח, זה צריך להבין, זה מגופים הכי מסודרים שיש, של חברות הביטוח שכולנו מכירים בשוק. יש להם המון המון סבלנות וליווי בתהליך הזה. בגדול יש ליורשים, אם עכשיו יש 3 ילדים, היה לי מקרה כזה לפני כמה שבועות, שהייתה המשכנתא הפוכה בחברת הראל, והייתה להם שנה לפרוע. הגיעו אליי ממש חודש לפני השנה. עכשיו מחזרתי להם את זה. 1, הם יכולים למכור את הנכס ולפרוע. 2, הם יכולים מה שעשיתי להם, בעצם למחזר את זה, למשכנתא לכל מטרה. חשוב, זה תמיד רק לכל מטרה משכנתא הפוכה. למחזר את זה למערכת הבנקאית, בפריסה ל30 שנה. זה מה שעשיתי עכשיו. וגם פה היה לנו בעיה עם השמאות וכו'. עברנו משמעותית את השנה. התהליך התעכב, גם אחד מהילדים שהוא עכשיו היה צריך לפרוע את החוב, הוא היה במילואים, עברנו את השנה. חברת הביטוח, אתה מדבר איתה, בסדר, אתם בתהליך, הכל טוב. בעצם זה שאתם איתי בקשר, ואנחנו בתהליך, לא, אין עמלות נוספות, אין כלום. עוד פעם, החוב הולך וגדל בהתאמה, כי עוד חודש ועוד חודש, אבל יש להם בגדול כשנה לפרוע את החוב.